כל כך הרבה שמועות ומסרים הפוכים, חדשות מזויפות ובלבול נתונים, נתינים, נתונים. פעולות פשוטות כדרור כדורסל בחשבון, לדעתי אין עלייה בתחלואה כי אין עוד חולים, יש עלייה בהדבקה כי עושים בדיקות שרים שהצביעו על המסכות עבורנו, לא עוטים מסכות ומעצימים את פחדנו, בדיקות חום הם בדיחה טיפשית ולא רצינית, כמו סמרטוט רק טוב להגן מהתקפה כימית, התקפה חיני. אז פתחתם את אל-אקצא, פתחתם את איקאה, פתחתם הפגנות ומסיבות למיוחסים, אבל תיאטראות והופעות, איפה תרבות, איפה הניגוסים? של מזרח תיכון מטורלל, אז למה להשוות? אז למה להשוות? אין מצב שמיליון ישראלים היו מתים מקורונה, עשרות אלפים ואלפי מונשמים, קורונה זו שיטה להטות המונים, בתי חולים נשארו ריקים, מחלקות חדשות מונשמים, מגפה, הסגר וצרות, הנחיות לא מתואמות, ואנחנו אסירים, אסורים, אסירים. Thank you.